אהלן, בוקר טוב. אופה. אני עכשיו אספתי את מיה מהגן, נכון? מיה, איך היה בגן? אמא. תכף אמא שלי תקפוץ אלינו לשחק קצת עם מיה ועם נתן. היום זה עוד יום של עריכות, אני עכשיו חוזר לערוך, אז יאללה, התחלנו. צריך להתחיל להשתמש יותר ב-360 ולערוך דברים עם 360, דברים מגניבים, כי יש לזה מלא אפשרויות, ואני משתמש בעיקר ב-Hero Mode במצלמה הזאת, עם המייצב. זהו. שבוע הבא, ביום ראשון, אני נוסע לאיבנט מגניב, גם לצלם, גם לנסוע על סקייט, בתל אביב. אני אשים פרטים למטה, בדיסקריפשן, לאיבנט. מי שרוצה לבוא, להצטרף, מוזמנים, יהיה כיף. אז זהו, זה כל היום, סיימתי לערוך את מה שהייתי צריך, אני עכשיו מעלה את זה כבר, וזהו, נתראה מחר, ביי.